Speech. Top. התכנסנו כאן בחסות הדייג הצפוני מקריית אתא והנהלתו של ליאור. הבוס ליאור. סיגר, גדי. מה זה אבטיח? מה? איך יש לי הרגשה על הדריפט הזה? בכל הכוח, גדי, כל הכוח. לא עוצרים. איימן, תסתכל עליי. שים לב מה אני אומר לך. הנה המצלמה מקליטה. הנגלה הזאת, יש דג. יהיה. אני אמרתי 11, אז זה 11. אל תדאג, אבוי. אני תופס אותו. לא אתה. אבו
ابص عينك فوق انت داك صاحبي تن له بغاش تن له هل تزلزل ما امرتي لكم يلا لعبود رجع ما امرت ده 5 كيلو ده معل 6 كيلو 5 كيلو אתה צריך שתי קרסים בפנים אתה משאיר לצלם אותו? אבל לא להכניס אותו ליוטיוב שתי קרסים מן העולה אתה רוצה שנעזור לך? אתה רוצה שנעזור לך? ליאור, אתה שם? הדייג הצפוני שים את הג'יג של ליאור ותגיד זה של ליאור תזהר, יש לך חוזקה צריכה להיות, הוא יקפוץ לים לא, לא, על שתיהם, לא ככה, על שתיהם או, ככה, כן עזוב, גדי, גדי תהיה חזק, הוא לא עושה כלום לא, יש לו שפיצים אני יודע, אבל תהיה חזק, תהיה חזקה תחזיק את הכפפה, מישל תהיה חזקה, מישל רגע, אני עם קוצים ביד לוקוס מה קרה? מה קרה? אהלן יוסי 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 זוזו רגע שי שי יוסי גדי, זוז רגע אליי אני ואתה צריכים להיות תמיד באותה סירה, יוסי שקר זה של בולוס, של הלילה איזה יופי, איזה יופי וואי, באמת שלא יהלך על הרפאלה וואי, איזה יופי הנה הוא אחד איזה יופי
הנה הוא, הנה הוא. שי, הוא על הרפאלה שלך. מה? איזה יופי, מה? למטה, שתבין. היי, המניאק, למה אתה מוביל? איזה מניאק. וואי, בואנה, שלא יתפס לנו בעוגן. מה זה אין לו עוגן? הוא יורד עד למטה. אנחנו עדים עכשיו בשידור חי לתפיסה של פלמוד 6 קילו. אנחנו נצלם את המקלות, יש פה 4 מקלות. הימני עם רולר או מוטו שוכב של שי, משמאלו רולר של ליאור, חשמלי, וקצת יותר שמאלה, טווין פאוור של יוסי, שימנו טווין פאוור, וגולת הכותרת, דיווה 750 מגה טווין של מישל. על איזה רפאלה זה יבוא? זאת השאלה. רפאלה אקסראפ, דורדו ירוק, או יוזורי ורוד של ההומואים, מאיה אדום.